אבא, נפלנו. מה קרה? מישהו רוקן את המקום. זה מרקוביץ', קרקור. ויוצאנו אלוהינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. אליהו הנביא? דומה. אבי התחול. אתה יודע, מרקוביץ', בהגדה יש 10 מכות. אני באתי להביא לך את החושך. מה עשיתי? רוקנת את הסופר. 2 קילו חזרת, ארגז יין, עוגיות קוקוס. מאיפה הכסף, מרקוביץ'? אנחנו עשינו טריפל של הוט וקיבלנו 900 שקלים לקניות בחג. ב-900 שקלים רוקנתם את מגה. לא רק אנחנו, כל אחד שעושה את הטריפל הזה מקבל. בואו, שבו. תודה. אנחנו ישבנו מספיק. מצטרפים לטריפל שבמבצע רק ב-329 שקלים לחודש למשך 18 חודשים ומקבלים 900 שקלים לקניות לחג ברשתות מגה להצטרפות כוכבית 6900. חג שמח. אז מי גנב את האפיקומן? שום מילה, למה אין להם כלום עלינו. הוט. תהנה מכל רגע.